אז ראשית, קודם כל אני רוצה לומר שבזה אנחנו נבחנים. שבוע הבא, לי הכי קל להגיד שבוע הבא אין שיעור, מאחר ושבוע הבא זה צום גדליה. אחרי צום, אתם אכפת לכם, יושבים, מקשיבים לי, ואני עומד ושובך את הרגליים שלי אחרי הצום. אז הכי טבעי זה שאני אגיד אני לא בא. אבל אני אומר לכם, בעזרת השם אני בא, והשיעור יהיה כרגיל. וזה שיעור שלפני יום כיפור. וכך, בתוך עשרת ימי תשובה, לוותר על דבר כזה, זה צריך להיות מטורף. אז אני אומר, זה לא רק ששבוע הבא אנחנו מגיעים, מגיעים בכוחות מחודשים ויותר חזקים, ומביאים גם את האחרים איתנו. חברים, בואו נתעורר. אנחנו צריכים לחזק, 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 לחזק. זה העבודה שלנו. אתם יודעים, היום בערב, רק תראו איזה אסונות. היום בערב, סיפרו לי, אבא ובן יוצאים מהבית לכיוון החתונה של הבת שלו. זה הבת שלו וזה האח של הכלה. נוסעים לחתונה ממזכרת בת, יעשו תאונה, האח נהרג ואבא פצוע קשה. תסתכלו מה זה. אין חתונה, הבת שלו באולם. אתם קולטים איזה טירוף. אי אפשר, אי אפשר. אני אומר לכם, זה עבר את כל הגבולות, כל הקיצים, ילד נשכח בן שש באוטו. אני אומר לכם, זה כבר... אנחנו נהיינו משוגעים, אני אומר לכם את האמת. הגמרא אומרת, אין שוטה נפגע, אנחנו כבר לא מתייחסים לצרות. הצרות כבר תמנו מראות, השש כוחנו לצרות, ואנחנו מאבדים את זה. חייבים להתעורר, חבר'ה, מה מבקשים לך? לבוא לשיעור? לחזק אחרים, להביא אותם לשיעור, לשלוח קצת הודעות לחברים, לעשות עליהם פרס במשך השבוע. למה? למה רדומים? למה? לא מצליח להבין. מה, לא מספיק צרות יש לנו? לא נתעורר. בואו נתחיל להרים את הכפפה הזאת ונתאמץ. אין מה לעשות, חייבים להתאמץ. בואו כנסה, כנסו בפנים. גם אתם שם, בבקשה, כולם שיכנסו בפנים. חבר'ה, כל מי שיושב בחוץ, זה על עצמו, זה, האווירה פה נהיית חלשה שאנשים לא בפנים. כנסו בפנים, תחזקו את האווירה, זה עוזר לכולם. אנחנו נמצאים, אחים יקרים, כבר ממש סמוך ונראה לראש השנה. יום שני בערב כבר, אנחנו נאמר, תחלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. ואני יושב מול שולחן ראש השנה, בתפילות בבית הכנסת, מול השולחן, ועם הסימנים, ועם כל הקידוש והסימנים, וכל מה שמסביב, והדברי תורה והחיזוקים. אבל, אחים יקרים, אנחנו צריכים לזכור ולדעת. יש לנו עבודה גדולה. עבודת התפילה היא עבודה גדולה. ראש השנה זה יום של עבודה. ראש השנה זה חג לכל דבר, אבל צריכים לזכור, ביום הזה הקדוש ברוך הוא מתבונן. השם משמיים אל ארץ הביט, לדרוש היש משכיל דורש את אלוהים. השם משמיים משקיף לראות היש משכיל דורש את אלוהים. לראות משכיל, משכיל, רבותיי, זה צריך להיות חכם כדי לדרוש את השם. יום ראש השנה זה יום טקס ההמלכה של מי שאמר והיה העולם. אמרו לפניי מלכויות, הגמרא מסכת ראש השנה, בניי אמרו לפניי מלכויות, כדי שתמליכוני עליכם. זיכרונות, כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה. ובמה? בשופר. אבותיי, שופר. אבל מלכויות, תמליכוני עליכם. אבותיי, מה זה נקרא להמליך את השם? מה זה? להמליך את הקדוש ברוך הוא פירושו של דבר, אתה המלך שלי, אני ממליך אותך, זה לא רודן. זה לא רודן, זה אחד בא ושולט עליך, שם עליך וחסר לך שלו. לא, אני ממליך אותך. אני אוהב אותך, אני רוצה שאתה תמלוך עליי. אני אוהב אותך, ריבונו של עולם, אני יודע שאתה טוב. אתה מיטיב. אתה רב חסד, אתה ירך אפיים. הרי אי אפשר לתפוס את האהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו. אם אנחנו נתפוס את האהבה הגדולה הזאת בפרומיל של הפרומיל של הפרומיל של הפרומיל שלה, אנחנו נהיה דבוקים בקדוש ברוך הוא בכל איברים וגידים. הבעיה שאנחנו לא מספיק חיים את זה. אני חייב לומר לכם עוד הפעם מה שאמרתי בשנים קודמות. אני אמרתי, אני לא אומר כלום, אני לא יודע להגיד שום דבר, אבל בוא אני אומר לכם מה אמר רבנו משה קורדוברו עליו השלום, הרמ"ק הקדוש, שרבנו הארי אמר עליו שהוא נפטר בליחת, והוא דרש עליו את הפסוק, כי יהיה באיש חטא משפט מוות ואומת, ותלית אותו על עץ. אומר, מה זה כי יהיה באיש חטא משפט מוות? הוא דרש את זה בהלוויה של הרמק. אומר שמעל המיטה של הרמק היה עמוד עש עד השמיים. אומר, כי יהיה באיש, אם תראה אדם גדול, איש חטא נשפט מוות, חטא זה חיסרון.
חיסרון של משפט מוות. בואי נה, בן אדם הזה מת. כנראה שהוא חטא. כמו שהגמרא אומרת, אין מיטה בלא עוון ואין איסורים בלא חטא. אין מיטה בלא חטא ואין איסורים בלא עוון. כנראה שהרמק חטא. אומר הרב, תדע לך, לא, תלמד את הפסוק נכון. כי יהיה באיש אדם גדול, בלי עבירות, גדול. חטא משפט מוות, למה הוא מת? והוא מת? יש בו חיסרון משפט מוות. הוא לא צריך למות, יש בו חיסרון משפט מוות. בכל זאת והוא מת. איך הוא מת? כנראה שהיה לו עבירה? לא. ותלית אותו על העץ, אומר, תתלה את זה באבון חץ עץ הדעת של אדם הראשון שנכנסה מיטה על האדם. אם לא היה מיטה על האדם הראשון, הוא לא היה מת. הרמק מת בלא אבון. שתבינו רבותיי, אדם חי פה בעולם שנים, עבירה אחת לא הייתה לו. קודש קודשים היה. שר בית הזוהר. והרמק, יש לו ספר שקוראים לו תומר דבורה. הספר תומר דבורה הזה הוא מביא את כל המידות של הקדוש ברוך הוא, מיאל כמוך נושא אבון ועובר על פשע לשארית נחלתו ולחזק לעד אפו כי חפץ חסד הוא. ישוב ורחמנו וכבוש אבונותינו תשליך במצולות ים כל חטאותם. אומר הרמק, ספר הזה הוא בנה אותו שכביכול אנחנו נלמד מהמידות של הקדוש ברוך הוא. ולדבקה בו, נלמד מהמידות שלו. אומר הרמק, נושא אבון. מה זה נושא אבון? נושא אבון? שהאדם עובר עבירה בעולם הזה, הוא בורא מלאך משחית, והמלאך הזה נקרא אבון. יש מלאכים שנקראים אבון, משחית, אף וחמה, והוא רחום יכפר אבון, ולא ישחית, נרווה להשיבה פה, ולא יקח חמתו. בלילה אומרים את זה, אומר המצור הקדוש, למה? מלאכים האלה שלא יזיקו, אתה אומר בלילה, אבון, משחית, אף וחמה. אדם עושה עבירה, יוצר מלאך משחית. המלאך הזה אוטומטית, איך שהוא נברא מהעבירה של האדם, עולה למעלה לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, ריבונו של עולם, תזון אותי. תזון אותי. אני צריך מזון רוחני. מה כשהוא צריך להגיד לו, אומר הרמק? מה אתה רוצה ממני? לך מפה שאינני זן משחיתים. זה המילים שלו. לך מפה שאינני זן משחיתים. לאן אני אלך? לך למי שעשה אותך. אבותיי, אם הקדוש ברוך הוא אומר לו, סיבו, הוא שולח אותו עלינו, עד עלינו. אתם יודעים מה זה מלאך? גביעתו כדרשיש, מסוף העולם ועד סופו. הוא יורד ומעלים את הבן אדם, עושה אותו... הוא לא עושה אותו, הוא פשוט מעלים אותו. מה הקדוש ברוך הוא עושה? לא די שאתה חטאת כנגדו, ואתה יצרת את המשחית, ואתה בגדת במי שאמר והיה העולם. הוא לוקח את המלאך הזה ואומר לו, בוא, בוא! בוא, קח מזון. אל תיגע בבן שלי. מה? אומר הזוהר הקדוש שמלאכי השרת קוראים לקדוש ברוך הוא על הדבר הזה מלך עלוב, מלך סובל עלבון. מה? אתם יודעים איזה בושה, מה אנחנו עושים? וזה לא אחד ולא שתיים. אומר, וזה מה שאמר קין לקדוש ברוך הוא, גדול עווני מנסו. מה זה מנסו? אתה לא יכול לשאת את העוון שלי? כל המלאכים, העוונות שאנשים עושים את הנושא שלי, אינך יכול לשאת. כך גדול עווני מנסו. אוקיי, בסדר, הבנו כמה רחמן השם. עכשיו בואו תראו כמה השם אוהב אותנו, אומר הרמק, ותשליך במצולות ים כל חטאותם. מה זה ותשליך במצולות ים כל חטאותם? תקשיבו טוב רבותיי, בואו נבין מה זה תשובה. אנשים אומרים, אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה לחזור בתשובה, אבל אני לא מסוגל, זה כבד, זה קשה לי. אני רוצה לומר לכם, מישהו שאל אותי, שבוע שעבר, אחרי שהיינו פה, נסענו לרמת גן. מפה השיעור סיימנו, נסענו לרמת גן. היה לי שם עוד שיעור. מי הזמין אותי לדבר? אבא של הבחור, עמית, אתם זוכרים? עמית עליו בשלום, החייל שזרקו לו בלוק בראש ונהרג, ימח שמם ויאבד זכרם השבוע. גם קברנו עוד אח שלנו, את בראל, עליו בשלום. ימח שמם ויאבד זכרם, אוכל לחמי, הגדיל עליי עקב. מקבלים מהמדינה הזאת כספים ומה לא, ומזיקים, רשעים. משיב רעה תחת טובה לא תמוש רעה מביתו. רשעים ארורים. אז האבא הזה הזמין אותי לבוא לדבר שם. לפני כן, בחוץ, היה שם הידברות. אז עשו לי רעיון. אז שואל אותי מישהו ואומר לי, הרב, אנשים רוצים לחזור בתשובה, ימים גדולים. מה אתה אומר להם? איך חוזרים בתשובה? איך אפשר לחזור בתשובה? אתם יודעים מה אמרתי לו? אי אפשר לחזור בתשובה. אי אפשר לחזור בתשובה. אין דבר כזה לחזור בתשובה. אי אפשר. אי אפשר. אתם יודעים מה זה אי אפשר? אין דבר כזה. אדם בעצמו, אין מצב שהוא יחזור לחזור בתשובה.
אין דבר כזה, רבותיי. מי שנכנס ונאבק, נהיה אבוק בעבירה, דבוק בעבירה, זה חלק ממך. המציאות שלך הפכה להיות סטרה אחרה. אתה ביד שלהם. מי יעזוב אותך? אדם יכול לחזור בתשובה, אתם יודעים מה התשובה? לא, ולא, ולא, ולא. אתם יודעים מה אתה כן יכול לעשות? רק דבר אחד. חז"ל אומרים, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. תדע לך, אם השם לא עוזר לך, אתה לא יכול. אנשים גם באים מתגאים, אני חזרתי בתשובה. עליך, אתה יכול לחזור בתשובה? אם השם לא עוזר לך, לא היית חוזר בתשובה. אתה רק עשית פתח, פתחו לי פתח, רבותיי, אם נפתח פתח, משהו קטן שאתה כן מסוגל לעשות. קח את אותו דבר שאתה כן מסוגל לעשות, גברת, קחי את הדבר הקטן שאת כן יכולה לעשות. אם כל הזמן תגיד, אני לא יכול, אתה פה לא תעשה כלום. קח משהו קטן. ועל ידי הקטן הזה תדע לך, המצווה גוררת מצווה, ואתה תלך ותעלה, כי הראת לקדוש ברוך הוא כבר השער השם עושה. ואני אפתח לכם, אני פותח. אני פותח, רבותיי, אני פותח, פיתחו לי פתח, הקדוש ברוך הוא עזרו, אני יכול לו, אני עושה. אי אפשר, רבותיי, לחזור בתשובה. אי אפשר ללמוד תורה, אם השם לא נותן לך כוחות, אין מציאות כזו. להגיע להשגות גדולות כאלה ונוראות, כמו שהגיעו גדול עולם, רבותיי, זה לא אנושי. מה שמרן הרב עובדיה עשה בשנים שהוא חי, רבותיי, זה לא אנושי, זה משהו שצריך לקחת אלפי שנים. מה הקדוש ברוך הוא מבקש ממך? תעשה משהו קטן. ואני אמרתי להם, זה בדיוק דומה לארון הברית. קח את ארון הברית, שהיה שם לוחות ושברי לוחות. מי שיודע, רבותיי, ארון הברית, זה היה אמה וחצי אורכו, אמה וחצי רוחבו ואמה וחצי קומתו. מה זה אמה וחצי? כל אמה זה 48 סנטימטר. מה זה אמה וחצי? זה קטן. אבל המסה שלו, עם העץ, זה שלוש ארונות. רש"י מסביר שזה שלוש ארונות. ארון חיצוני מזהב, ארון פנימי מעץ, ועוד פעם ארון פנימי מזהב, ואז אני סוגר אותו מלמעלה והכל נראה זהב. אבל זה עץ ומבחוץ זהב. אתם יודעים לפי חשבון שעשו, כמה שוקל ארון הברית? הכפורת, שזה המכסה של הארון, היה שוקל טון וחצי. הארון עצמו מגיע ביחד עם הכפורת כמעט ל-10 טון. עכשיו תגידו לי אתם, ארבע לוויים באים, חבוד, חבוד, 10 טון. תראו לכם כמה ארבע חרדים באים, רואים מסעית בחצר 10 טון, בואו נפנה אותה. חבר'ה, אתם לא כן הקוקייה, אתם קוקייה שלמה. מה, אתם נורמלים? מי יכול להרים דבר כזה? מה, אנחנו מנופי אבי? תגידי, מה אתה? ובכל זאת, הרימו או לא הרימו? לא רק הרימו. שהם הרימו, אהרון הרים אותם. מה ההיגיון? אני שואל שאלה הכי פשוטה. למה הקדוש ברוך הוא עשה דבר שבני אדם לא יכולים לעשות אותו? מה אתה נותן למרון של 10 טון, אתה אומר, תרימו? איך? הקדוש ברוך הוא אוהב ניסים או לא? לא אוהב הנהגה ניסית בעולם. אז למה השם עשה אהרון כזה כבד? תעשה אהרון, עם כל הכבוד לאהרון שיהיה יפה, תעשה אותו מצופה זהב בקטנה, שישקול משקל נורמלי, משקל הגיוני, שארבע אנשים יכולים, 200 קילו, בסדר? כל אחד מרים 50 קילו, נו. למה צריך לעשות ניסים? אני אמרתי ככה, בסייעתא דשמיא, רבותיי, תדעו לכם, רמוז פה רמז גדול. אם אתה חושב שאתה יכול לשבת ללמוד תורה, אתה לא יכול. זה גדול עליך. תראה, הנה הראיתי לך דוגמה, זה ארון הברית. אתה חושב שאפשר להרים 10 טון? לא. אתה יודע מה ביקשתי ממך? כלום. שים יד, תנסה להרים, לא רק שתרים, הוא ירים אותך. ארון עושה את נוסף. רבותיי, אדם בא ללמוד תורה, בהתחלה זה קשה. אחרי זה אתה מרגיש שהתורה מרימה אותך, אתה מרגיש שאם יום אחד אתה לא מת, אתה מת. בואי נה, אני מרים אותי, היא מרימה אותי. סלסליה ותרוממך, אומר שלמה המלך בספר משלי. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אין מציאות בעולם הזה להצליח בלימוד תורה. אין מציאות לחזור בתשובה. רק מי עושה? הוא עושה. פיתחו לי ואני אפתח. שובו בנים שובבים, ארפה משובותיכם. שובו אליי, כמה אתה כבר יכול לשוב אליו, ואשובה עליכם. הוא השראת שכינה. מה אני מבקש ממך? תעשה משהו קטן. שימו לב איך השופר נראה. שמתם לב? השופר נראה צר מלפנים, ורחב מלאחוריו. מן המצר קראתיה, ענני במרחביה. תתחיל מן המצר, תתחיל בחור הקטן. תסתכל בסוף מה שיהיה. וואו, איזה קולות יצא משם. רק תתחיל בחור הקטן, אל תבוא מהחור הגדול. תבוא מהקטן.
הפכו ותקע בו, מרן שולחן ערוך, הפכו ותקע בו, לא יצא. קח את השופר, תהפוך אותו לצד השני. פסול. ככה לא עובדים את השם. את הקדוש ברוך הוא מתחילים לעבוד מאחור הקטן. לא קופצים מעל הגובה. רבותה, השם לא ביקש מעולם. רבנו יונה בספרו שערי העבודה. לא שערי תשובה, שערי העבודה. הוא כותב ככה. דע לך, שמעולם לא ביקש הקדוש ברוך הוא משום בריאה, ואפילו לא מעבוד הקדושים, לעבוד אותו יותר מיכולתם. לא! מה שאתה יכול. אתם מבינים על מה אני מדבר? אני מדבר, רבותיי, על דבר שהוא שווה לכל נפש. אני מדבר, התורה מדברת, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך, לא בשמיים, לכולם זה נראה בשמיים ומעבר לים. נראה לך, אני יכול לחזור בתשובה. אתה יודע מה נראה לי? שאתה לא יכול לחזור בתשובה בחיים. אתה צודק, אני מציג אותך. אף אחד לא יכול לחזור בתשובה. ומי צריך לחזור בתשובה? כולם. צדיקים, רשעים, בינונים, כולם צריכים לחזור בתשובה. ודווקא מי שעושה הכי הרבה תשובה זה הצדיקים. וואה, איזה תשובה. איזה תשובה. כמה הם כל יום בוכים על אתמול, למה אתמול לא עבדתי את השם יותר. כמה. לא יודע אם סיפרתי לכם מרן הרב עובדיה, עליו השלום. היה בוכה שהיה אומר את הוידוי. אני לא יודע איך אפשר להגיד וידוי בלי להוריד דמעות. לא יודע. היה בוכה. מרן הרב עובדיה כשהיה מגיע לביטלת תורתך ימים ולילות, היה בוכה הכי הרבה. אתה ביטלת תורה. הוא בוכה, ביטלנו, אתה ביטלת תורה. יהי רצון שאני אבטל תורה כמו הרב עובדיה, אני אהיה תנא. מה ביטלת תורה? מה לך ולזה? שאלו אותו פעם, הרב, תחילה. כמובן שאמרו שהבן שלו הרבי, הרבי דוד שאל אותו, שיבדל לחיים. אמר לו, אבא, מה? תחילה, אבל... אמר לו, אני אגיד לך. א', אני צריך לראות איפה אני יכול יותר. ב', הוא אומר לו, אני בן אדם שיש לי כוח השפעה. כל אלה שלא לומדים, בגללי לא לומדים. אני בוכה עליהם. שאני יכול לחזק אותם יותר, כי יש לי השפעה. וכל אחד שאני לא מחזק אותו, זה כאילו בגללי הוא לא לומד, אז אני ביטלתי תורה. שמעתם מה זה הרגשה של אחריות? שמעתם באמת מה זה גדול דור? גדול דור זה לא אחד שאני גדול, מצלבים אותי. רואים אותי בכל הערוצים, בכל הארץ הקבם, יש לי לוויין, רואים אותי בעולם, וכולם רב עובדיה, רב... לא, גדול זה בעל אחריות. אני מרגיש אחריות. עליו ועליו ועליו ועליו. כל אחד מהיושבים פה הוא יכול להיות אדם גדול, אם יהיה אכפת לו, מאוד יהודי, שיבוא יושב בשיעור ויתחזק. יבוא יושב בשיעור ויחזור הביתה, הוא יחליט, בואי נה, אני מתחזק. אני מוציא את הטלוויזיה מהבית, יחד עם אשתי, לא חד צדדי, מחזק את האישה, לא עושים מלחמות. האישה באה, מחליטה, אני מתחיל... אתם יודעים כמה נשים, רבותיי, יש לכם מושג, כמה נשים... בחורות חילוניות עם מכנסיים וחשופות ועם פלאפון, רבותיי, הטלפון שלהם מצלצל לי באמצע השיעור בשבת. אני מלמד שהשיעור שלהם, הטלפון שלהם מצלצל בשבת. אתם מבינים מה אני מדבר אתכם? אתם יודעים כמה כאלה היום יש להם בתים של אברכים? אתם יודעים כמה חזרו בתשובה בשיעורים בשבת? אין לכם מושג. היום אחד, אבא אחד פגש אותי. פגש אותי איזה אבא. זה היה לפני אולי 6 שנים. שבת בשיעור יש בן פורת יוסף איזה 300 איש. יש כאלה באים מהעיר, שעה, שעה ורבע ברגל, קצה עד קצה, חום, גשם, הם באים. אז אבא אחד פוגש אותי, הוא לא יודע אותי. תגיד לי, אתה הרב זר? הלכתי להוציא את הבן שלי אז מהגן, הוא היה עוד בגן. אמרתי לו, מודה באשמה. מודה באשמה. למה, בא אלה כזה. תגיד לי, מה אתה עושה להם שם? אמרתי לו, איפה? אמר לי, בואי, הבת שלי, שוגעת, אנחנו גרים שעה ורבע ברגל, היא באה אליך בשמש, בגשם, מה אתה עושה להם שם? אמרתי לו, אנחנו מחלקים סמים של גוש כתיף, בלי תולעים. אמר לי, לא! אמרתי לו, תבוא, תטעם. אמרתי לו, זה סמים, תראה מאיפה מריצים את האנשים. אמרתי לו, אתה, כל החיים שלך, תודה לי על מה שהבת שלך הגיע לשיעור. חבל שגם אתה לא בא, גם אתה תזכה. אומר לי, תשמע, זה לא הגיוני. היא לא מבטרת. אומרים, הוא נחר, איזה חם, מי מבטר על השיעור בשבת? שעתיים שיעור. שעה הלכה, שעה דרשה. לפני שבועיים, לא שבת האחרונה, אחת לפניה. הבן שלי, הקטן, היה לו קורונה. כולם נדבקו, לא נדבק. פתאום היה בכיתה, מתוך 20 וכמה ילדים, נדבקו
כמה ילדים וביניהם. עשינו בדיקה, יצא חיובי, וזה בדיוק התשובה הגיעה ביום שישי, בשש בערב לפני שבת. בלבלו אותי, אמרו לה, אתה צריך בידוד. אני לא צריך בידוד, כי אני מחלים. נשארתי בשבת בבית, פללתי בבית, ואני בשעה של השיעור, ואני בשעה שהשיעור חל, אני יושב בבית ולומד, ואני אומר לכם, אני מתאפק לא לבכות. כל כך קשה לי בלי השיעור בשבת. איזה חוסר, איזה... אני שואל את עצמי, בואי נה, אני שנותן את השיעור כל כך קשה לי. בואי נה, בן אדם, יש מישהו, אנשים שעברו דירה, יש אחד דבר לחריש. אומר לי הרב, קוראים לו אריאל שלב, ואומר לי הרב, תגיד לכולם, הם צריכים לדעת איזה מאושרים הם צריכים להיות. אני כל שבת יושב ב... עד היום, כבר גר שם יותר משנה, אומר לי, עד היום אני בשבת מסתכל על השעון, ואומר, עכשיו השיעור של הרב, איזה בסה, אין לי כאלה דברים פה. שילמדו להעריך. אני שואל, אנשים פה באור יהודה מעריכים, אני עוזב את הבית שלי, אני לא מספיק להיות עם הילדים שלי, אני לא מספיק לשבת איתם, מספיק. אני מקדיש את חיי, בימי שיום שלישי, ביום חמישי, וביום שני, ובשבת. אתה יודע להעריך את זה? ביקשתי ממך פעם כסף, ביקשתי ממך פעם משהו. כן, אתה ביקשת תרומה, בטח, לא ראית, הגעתי עם מסוק. זה מהכסף שלך. מה נראה לאנשים, באמת נורמלי? רבותיי, מה שאני עושה זה בן אדם משוגע. זה משוגע מה שאני עושה. זה משוגע על כל המוח. זה לי אין חיים לעצמי. אני כל החיים שלי מסורים לציבור. זה פשוטו כמשמעו. מה מבקש ממך? לתת מעצמך קצת להגיע. רב, אשתי. זה מה, אני אין לי אישה. מה יש לי בבית? שימפנזה? אין לי אישה. הוא אומר לי, יש לי ילדים, ולי יש לי גואנות. אני לא מבין מה. כאילו, מה ההבדל ביני לבינך? רק ההבדל ביני לבך שאני יודע שאם אני לא אבוא לא יש שיעור, ואתה אומר, אל תדאג, יש שיעור גם במקומי. שאני לא אבוא גם יהיה בסדר. להרגיש אחריות ולהרגיש ערבות הדדית, אתם ניצבים היום פרשת שבוע, כולכם לפני השם אלוהיכם. אתם יודעים מתי ניצבים בדין? אתם יודעים אפשר להיות ניצב בדין? כולכם, שיהיה לנו אחדות והרגשה של אחריות אחד כלפי השני. הלו, שאתה לא בא לשיעור, זה מחליש את השני. הוא רואה את השיעור נחלש, הוא אומר, טוב, השיעור הזה עוד מעט יעלם. זה כבר לא, זה לא מה שהיה פעם, אתה זוכר פעם היה מפוצע, שיעור הולך ודורך. אבל שרואים שאנשים מגיעים, וזה ככה עובד העולם. ככה העולם עובד, אנשים עוברים ללכת איפה שיש הרבה אנשים. הלו, אתה תבוא לשיעור, אתה תחזק אותו, תדע לך. ואני אומר, לפעמים יש פיתויים של משחק כדורגל, משחק כדורסל, אני אגיד יותר מזה. יש לפעמים פיתויים אפילו שהגיע איזה רב אחר ביום חמישי לשיעור. יש לך שיעור קבוע פה, למה אתה עוזב? היית מי הגיע? מעניין את הסבתא שלי. יש לך פה שיעור קבוע. למה החלשת אותו? אתה מחפש ללכת לראות משהו חדש? מה? לא טוב לך לשמוע את דברי התורה במקום שאתה נמצא מדי שבוע בשבוע? מה אתה מחפש ללכת ולראות בישות בארץ ומתהלך בה? רבותיי, תראו את החסידים. אתם יודעים מה זה חסידים? חסידים זה עריות. איפה שהרב הולך הם הולכים. תביא את המשיח לדבר, הם ילכו לפה הרבי יושב ומדבר. המשיח ידבר, ויגידו למשיח לא מצטערים. רב שלנו, תנשום. אני חותם לכם על זה. חסידים זה עריות, הם כמו חיילים. לי, בקטע הזה, אני מסתכל על זה ואני אומר, למה זה לא נראה ככה? למה אנשים מתפזרים? פתאום, הוא, למה אתה לא בא? פתחתי סניף. יש לי שיעור אצלי בבית בימי חמישי. סלח לי, איזה שיעור פתחת? מה, השיעור שלנו לא טוב, אתה צריך לשים שיעור אחר, ובדיוק ביום חמישי. אבל אני אומר לכם, הדברים האלה, זה מזעזע. זה כפיות טובה שאין דוגמתה. אתה רוצה לעשות שיעור, תעשה שיעור דווקא ביום חמישי, למה? מה העניין? מה, אתה לא מבין שאתה מחליש את ה... מה, אתה במי אתה נלחם? אף אחד לא יכול להילחם, כן? אי אפשר להילחם בתורה. אבל אני אומר, אדם צריך להיות לו מינימום של הכרת הטוב, באותו יום. ומה אתה צריך להקים שיעור? לא הבנתי, חסרים שיעורים, כל אחד נהיה לי מקים שיעור. חסר שיעורים, חזל אומרים, במקום שאין אנשים, ישתדל להיות איש. אם אין מי שעושה, תעשה. במקום שיש אנשים, שב בצד. כל אחד רוצה להיות ראש, מה זה כל הסיפור הזה? לא הבנתי. למה זה? למה אתה רץ? אתה מחפש מה? להמליך את השם, או לעשות לעצמך שם בארץ? רבותיי, אני מעולם לא חיפשתי, ולא מחפש, ולא יחפש, וזה לא מעניין אותי בכלל. לא עניין. לי יש כאב אחד, שאני יודע היטב, ב-100%, רבותיי, אם לא הייתי יודע שאני יכול לתרום מעצמי משהו, לחזק אנשים, ולא היה לי קבלות ביד, קם והולך הביתה. לא צוחק לכם, הולך הביתה. אין לי מה לעשות, אני לא מחפש לבזבז זמן.
אני יכלתי לשבת ללמוד רבותיי ולכתוב ספרים ולעשות עם עצמי. אני מקדיש את זמני על מה? לבנות יהודים, לבנות בתים. וברוך השם. אני יודע כמה אני יכול. רבותיי, אני יודע כמה אני יכול, ואני יודע טוב מאוד, בדיוק, זה לא קטע של גאווה. אני יודע בדיוק מה השיעורים האלה מקנים לבני האדם. אני יודע מה אני גידלתי. אני יודע איזה תלמידים יש לי. ואני יודע לראות אותם להבדיל בינם לבין אחרים שגדלו בכל מיני מקומות אחרים. ההדרכה אצלי היא אחרת לגמרי. אנשים באים אליי, רבנים, אומרים לי, הרב, תדע לך, יגידו מה שיגידו, התלמידים שלך, מי שראו אותם לא יכול להאמין שהם בעלי תשובה. לא יכול להאמין. הדרך ארץ, הכיוון שלהם, זה שהם מציבים על הקרקע, לא מדומיינים. זה עבודה שאני יודע מה אני עושה. ואני אומר, ריבונו של העולם, למה צריך לעשות הפרעות לדברים כאלה גדולים? אנחנו צריכים להיות כחטיבה אחת. אם יש חיילים אמיתיים, אז העסק עובד. אני דיברתי עליי, שימו אותי בצד. אני הבאתי את זה כמשל. קחו עכשיו את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, להמליך את הקדוש ברוך הוא, זה לא רק שאני יושב ואני לומד. מה איתו? מה איתו? גברת אומרת מה איתה ומה איתה? למה אני שומרת שאתרת משפחה והיא לא? אתם יודעים, כמדומני שזה כותב את זה רבי אליהו הכהן, כמדומני בספר שבט מוסר, הוא אומר, איך אפשר לדעת אם אדם הוא אוהב השם או לא? תראו איזה הנחיה מדהימה. הוא אומר, בן אדם נכנס לבית המדרש. בא לבית כנסת, בא לבית מדרש, ורואה שהבית כנסת מפוצץ אנשים. כולם באו להתפלל. והוא אומר, סבאסה, כמה אנשים. זה אדם אחד. יש אחד אחר. בא לבית, ואותו אחד, סליחה, בא לבית הכנסת, ברור שהבית הכנסת ריק. ככה מתאים לי, שתבח שמו, אין יותר מידי, יש אוויר, טוב לי, דפקים לי, משגעים אותי, יש לי אוויר. אומר, זה שונא השם. הוא אוהב את עצמו והוא שונא השם. אתה היית צריך לשמוח שהבית כנסת מפוצץ, ולהגיד, וואו, כמה באו לשבח את השם. אני מעדיף לשבת על המדרגה בחוץ, אבל על הקדוש ברוך הוא יש עכשיו... יש לו עכשיו לקדוש ברוך הוא ברוב עם הדרת מלך. יש לקדוש ברוך הוא עכשיו שבח גדול. יש לו התפארות. אבל כשבית כנסת רק היית צריך להיות עצוב ולהגיד ריבונו של עולם, איפה הכבוד של השם? אומר, זה נקרא שונא השם. אם באת לבית הכנסת, ראית רבים וכואב לך, וראית רק אתה שמח, אתה שונא השם. אבל אם אתה בא לבית הכנסת, רואה מלא ואתה אומר, השתבח שמך לעד. איך כתוב שמה? פדה בשלום נפשי מקירב לי, כי ברבים היו עמדי. רבים היו עמדי. יש תפילה, יש ציבור, יש קהל. השיעור מלא. עושה לי שמח. רבותיי, כך ממליכים את הבורא יתברך. מי שאכפת לו, איך הוא אומר שמה? כי מדומני שברוחות צדיקים הוא כותב את זה, הוא אומר, אדם שלאבא שלו יש מפעל, אז הוא לא דואג רק שהוא יעבוד. הוא דואג שכל הפועלים יעבדו, למה אם פועלים לא עובדים, אז הם גונבים את אבא שלו. אז הוא הולך, למה אתה לא עובד? מה אתה מתערב? מה זה מה מתערב? זה מנפל של אבא שלי, מה אתה? תעבוד, תעבוד, תעבוד! מה אתה, השתגעת? מה, באת לפה לשחק? אתה לא רוצה לעבוד לך הביתה, למה אתה גוזל את בעל הבית? אומר הרב, דע לך, מי שמרגיש שהקדוש ברוך הוא זה אבא שלו, אכפת לו מכל יהודי שלא מקיים מצוות. אז אני, רבותיי, בא בראש השנה ואומר, כשבחו ותמלוך אתה, השם לבדיך. איך הוא ימלוך? תגיד לי אתה. הקדוש ברוך הוא יכול בשנייה למלוך. אוי ואבוי, חס ושלום, אם הוא ימלוך כך. בחימה שפוכה ובקצף גדול, אמלוך עליכם. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם לא תעשו תשובה, אני אמלוך עליכם. אנחנו רוצים חלילה צרות? אנחנו כבר רואים מה קורה בעולם. באותו העולם מתרסק. ניו יורק צפה במים. יורד ברד מהשמיים. שם יורד בוט, שם אף חול, שם ערי געש, הכל בלגן. הקורונה בכלל חוגגת בכל העולם, מטורף מה שנעשה. הנה, שיהיה בריא רב שמעון שלנו, השם ישמור אותו. לא יודעת, הבן שלו אומר לי עם קורונה, חשבתי הוא בבית, אני מתקשר לי שלא תופס אותו. בסוף מה הוא אומר, אני מתקשר אליו, שאני תופס אותו, מה הוא אומר לי? הרב, אני בבודפסט. עם קורונה בבודפסט? כן, הרב, באתי לפה לנוח, הכנסתי למלון, סגרו אותי פה עם קורונה, מסכן. שמו אותו בידוד בתוך המלון, לא יכול לצאת מהחדר. עולם מטורף, רבותיי, זה משהו הזיה. מי היה מאמין? מי היה מאמין? אתם זוכרים את הסרטונים הראשונים שיראו מסין אנשים עם מסכות, איך צחקנו? תראו אתם, שוגעים, צריכה וצחקו. מה זה, רופא מנתח? חכו קצת, והנה אנחנו היינו בתוכו.
אימאלה, איך שזה התחיל. כל אחד שהיית שומע שיש לו קורונה, היית בטוח, מחר הוא מת. הכניסו אותנו לפניקה, יו, קורונה, שם יעזור, מי יגיד עליו קדיש? אתה בלבל את המוח. ברוך השם, ניסים ונפלאות, ניסים ונפלאות. ניסים ונפלאות. אבל רבותיי, אני אומר דבר אחד. העולם של היום זה לא העולם שהיה. תדעו לכם, אנחנו לא מרגישים, אבל זה לא אותו עולם. הכל חורבן. הממשלה, בכלל, אין להם כסף לבתי חולים. בית חולים מושבת. אין מה, מה לעשות? נתנו את זה לערבים. על הערבים בתוכה תלינו כי נורותינו. מה נעשה עם הבית חולים? אז אל תהיו חולים. אני אתם חולים להיות חולים? אל תהיו חולים. מי שחולה זה בעיה שלו. זה חכמי חלם, זה בית משוגעים מה שנעשה פה. בית חולים היום מושבת לשעתיים כמו שבת. אין כסף לרופאים. רבותיי, אתם מבינים על איזה מצב אנחנו נמצאים? זה ממשלה מטורפת על כל המוח. רבותיי, זה בית משוגעים אחד גדול. הקדוש ברוך הוא לקח והמשיל עלינו עבדים. עבדים אשר לובנו פורקן ידע. איך אמר לי הבן שלי רבי שמואל, הוא כל כך צדק. הוא אומר לי, אבא, הלכתי לבחור אתרוגים. הוא דואג לאתרוגים לאנשים, לסוכות, כל שנה. הוא אומר לי, אבא, אתה לא מבין. אין אתרוגים, כולם על הפנים. מכה. רבותיי, אין אתרוגים יפים, הכל... עד האתרוגים של שנה שעברה, הגרועים יותר יפים מהיפים של השנה. אומר לי, אתה לא מבין. אומר לי, אבא, חשבתי שזה לא סתם. אתרוג נורמז ללב, זה בא להגיד, וואלה, הלב שלכם כולכם על הפנים. תראו איזה אתרוגים, כמו הלב שלנו. צריך לנענע את הלב ולזעזע אותו. איפה מזעזעים את הלב? למה נבראו ברקים ורעמים בגמרא בראש ובגמרא במסכת ברכות? בשביל מה? פעם! בשביל מה זה? לא צריך. השם יכל לעשות משתיק קול, אל תשמע. לא צריך. למה עשה? לפשט הקמימות שבלב. רבותיי, הלב שלנו עקום. באים בראש השנה, איך מפשטים את הקמימות שבלב? נותנים תקיעות שופר ומזעזעים את הלב. ומה זה התקיעות של השופר, רבותיי? גנוח יגנח וילו לילל. יום תרועה יהיה לכם, יום יבבה יהיה לכם. מה זה יבבה? בכי. איזה בכי? זה לא סתם תקיעות שופר. יש תמיד פשוטה לפניה ופשוטה לאחריה. ועברת שופר תרועה, תעבירו שופר בכל ארציכם. תמיד לפני כל תרועה, יש לנו פשוטה לפניה. פשוטה זה כל אחד. מה שנקרא תקיעה. ובסוף תמיד עוד פעם. מה באמצע? שברים, ויש לנו תרועה. שברים זה גנוח יגנח. ותרועה זה ילו לילל. יש שתי סוגי בכי. יש בן אדם בוכה בר מינן ככה. זה השופר. רמז לבכי. והשני, יש אחד בוכה. וזה גם כן. זה מדבר איתך. זה מדבר לך ללב. הלו. תדע לך, לפעמים בן אדם אפילו להוציא מילים מהפה לא מסוגל. הוא לא מסוגל לדבר עם השם. אבל הלב שלו צורח מבפנים. הקול של השופר זה צעקה של הלב. האם אתם מכירים שבן אדם מהלב צועק לשמיים? זה צרחה שנשמעת מסוף העולם ועד סופו, אבל אף אחד לא שומע אותו. חז"ל אומרים שיש כמה קולות שהם הכי חזקים בעולם, שנשמעים מסוף העולם ועד סופו. שאישה יולדת, קולה נשמע מסוף העולם ועד סופו. אתם שומעים אותו? זה עבר את הדציבלים של האוזניים שלנו. יש קולות שמרוב שהם חזקים, זה עובר את הדציבלים, אתה לא שומע בזה, השם עשה לנו נס, שלא נהיה חרשים. עבר את הדציבל, כאילו לא, אתה לא שומע כלום. קול של נחש הולך ומשיל את האור שלו, זה עונש שהוא קיבל. הנחש קיבל מכה, מכה. מה המכה שהוא קיבל? שהוא יהיה מצורע, למה הוא דיבר לשון הרע? אז יש לו קסקסים. מה הוא עושה? הוא צריך לעבור בין שני אבנים ולהשיל את האור. אתם יודעים איזה כאבים? הוא צורח, הוא נותן צעקה מסוף העולם עד סופו. ויש עוד קול צעקה, מי זה? בר מינן שעת יציאת נשמה, שבן אדם נפטר, צעקה מסוף העולם עד סופו. שומעים? לא שומעים. למה זה עבר את הדציבלים? אבל יש צעקה מהלב שהיא נשמעת מסוף העולם ועד סופו. זעקה. אנחנו צריכים להבין, רבותיי, אני ניגש בראש השנה להרגשה, להגשה, להגיש את עצמי לפני השם ולהגיד לה, הנה אני פה. אני פה ריבונו של עולם, ניצב לפניך אותו אדם. ניצב לפניך אותו חוטא, אותו אדם שבגד בך, בטעה בדרך. אבל מהיום הבא, אבינו מלכנו, אתה המלך שלי. אני אוהב אותך ריבונו של עולם. עם כל השטויות שעשיתי, כמה טוב אתה עושה לי, כמה טוב ומטיב אתה, הטוב ומטיב, אומרים חזן מה זה הטוב ומטיב, טוב לטובים, מטיב אף לרשעים, גם לרשעים הוא עושה טובות. תראו ליברמן איזה טובות השם עושה לו, נותן לו לנסוע על ג'יפ, יש לו ג'יפים מקדימה, ג'יפים מאחורה, מלכי חבלה מלווים אותו. על מה זה מגיע לו? קח! קח!
רבותיי, הקדוש ברוך הוא מעריך הפה וגבי דילה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אני מתקרב לראש השנה, אני רוצה להיות מישהו אחר. די, נמאס לי מהדרך העקומה הזאת. נמאס לי לראות כמו שאני נראה כל הזמן על ריטואל קבוע. כל שנה אני מבטיח לעצמי, שנה הבאה יהיה טוב. אתם מכירים את השמנים שהם 80 שנה שמנים? וכל שנה אומר לך, אין, אחרי החגים, זהו. זהו מה? אתה מת? לא, זהו. זהו מה? זהו, אני נהיה רזה. שנה הבאה אתה בא, אתה רואה פי שתיים. אני רואה, ירדת במשקל, ירדת למטה. הבטן שלך יורד, אתה יודע מה, אתה מגרד את הרצפה. מה? זהו, אחרי החגים, זהו. אבל זה ההבטחות האלה שוות לפח. דיאטה לא מתחילים ממחר, כי דיאטה מתחילים מהיום. הבנת? מי שאומר, דיאטה מתחילים ממחר, הוא שם את זה על המקרר. אז הוא קם בחר, אומר, מחר? מחר הוא קם? כתוב פורש, מחר, לא? בזירת הכתוב, מחר. מתי המחר הזה יגיע? בסגולה, בעזרת השם. שמה בטוח הוא יוריד במשקל. אם הוא לא יוריד, יורידו לו. אתם הבנתם איך זה עובד? זה שקר וחזר. צא וילחם בעמלק, מחר. מה זה השיטה של העמלק? מחר. תחזור בתשובה, מחר. היום, אתה משוגע, היום יש לך כמה סידורים, חכה, מחר. תבוא לשיעור, לא היום, מחר. איך אמר לי פעם מישהו? עמלק, אדם אומר לך, רגע, אני אבוא, רגע, ראשי תיבות, ראשית גויים עמלק, רגע. מה זה עמלק? ראשי תיבות, עוד מעט, אחר כך מה זה מה הוא אמר לי? עוד מעט, אחר כך מהם זה מחר, אחר כך לא עכשיו, ואחרי זה קשה לי. בקיצור, כל התירוצים הכי יפים, אבל תכלס, ידידי, אתה לא תעשה זה בחיים שלך. אם לא תקום בראש השנה, לא ראש השנה, היום, ותגיד, יא חביבי, מהיום אני משתנה. מחר בבוקר אני רוצה להתחיל להניח תפילין. דוגמה. היום פגשתי מישהו, יא! עד עכשיו לא הנחתי תפילין. אמרתי למהבול, פסרה, שוגע. איך לא הנחת עד עכשיו תפילין? איך אתה יוצא מהבית בלי תפילין? תשמעו את התשובה שהוא אמר לי, אם הוא לא היה אומר לי אותה, הייתי אומר לו אותה לבד. אמר לי, אמרתי לעצמי, מה איך אני מגיע לעבודה, אני מניח? וכבר היה שקיעה כמעט. אמרתי לו, נכון שזה ככה? שנייה, בכוח, עוד רגע. היצר הרע, אלוף העולם. רגע, ותדע לך שאין רגע ללא פגע. אתם יודעים, בזה אחד הלכתי בישיבה בחוץ. יש לנו כזה חצר מאחורה. יש גדר כזאת, אתם יודעים, גדר כזאת של יהודה רשתות, אתם מכירים אותם? אז בדיוק אני יושב בחוץ, אני שתיתי בחצר שם, והנחתי את הכוס לרגע, הנחתי את הכוס, אמרתי שנייה, אני לוקח אותה. באמת אמרתי שנייה. למחרת אני בא, אני רואה אותה, אומר, יו, איזה בוז'ה, תראה את הכוס. לקחתי וזרקתי אותה, אמרתי, באותו רגע עלה לי בראש חידוש. אמרתי, תראה מה זה, אין רגע ללא פגע. אין דבר כזה שאמרת רגע, ולא יצא מזה פגע. אין דבר כזה, אין רגע. עכשיו עושים. לא עוד מעט, לא אחר כך. החלטת משהו? עכשיו, אין, דע לך, הרמח"ל כותב, אדם שרוצה להחליט לעשות משהו ולא עושה אותו ודוחה אותו, אין סכנה גדולה כסכנתו. שמעתם את הלשון? אין סכנה גדולה כסכנתו. הברזל חם, תקיע עליו. זה כולם יודעים במסחר. עכשיו, חכה, אחר כך, מה זה בתורה? בסדר, נו, מה, מחר, מה, אתה לוחץ, מחר. לא מחר. עכשיו, וגם עכשיו זה כבר מוכה. השנייה הזאת, מיד. קמת בבוקר, אתה רוצה לראות איך אתה לא מפספס אף פעם תפילין? שמע בקולי. תקבל החלטה, החלטה ברורה. אני לא יוצא מהבית בלי להניח תפילין. תפך העולם לא יוצא. תניח, אחרי זה תצא. אתה תראה שאף פעם לא תפסיד תפילין. ואני רוצה לומר לכם. רבותיי, כל אלה שאמרו עוד מעט, ועוד מעט, ובאמת הם רצו להניח תפילין. ואמרו עוד מעט, ופתאום יום אחד הוא לא יניח, פתאום יומיים הוא לא יניח. ופתאום רבותיי, הבן אדם הזה בשעת נפש לא מניח יותר תפילין. הוא פשוט מוותר. הוא אומר, עזוב, נו, אני לא מצליח. זה רבותיי, יצר הרע לא יבוא אחד, יגיד, אל תניח תפילין יותר. למי הוא ישמע? רבותיי, יצר הרע, אין דבר כזה, בוא לאדם ביום אחד יגיד לו, תשמע, לך תעבוד עבודה זרה. מה חז"ל אומרים? מהי אומנותו של יצר הרע? היום אומר לו, עשה כך. מחר אומר לו, עשה כך, עד שאומר לו, לך ועבוד עבודה זרה. מי ישמע לו במכה אחת לעזוב את הקדוש ברוך הוא? הוא יכול לבוא לחשב לחרדי, להגיד לו, תחלל שבת? מי ישמע לו? לא, תזלזל בזה, תזלזל בזה, תזלזל בזה, נהיה חור כמו שצריך, הכל נקרא. הכל נקרא.
תשאיר חור קטן במכנסיים, לא יתפרו אותו בזמן, תשאיר חור קטן בשן. אתם מכירים את כל האלופים האלה? נהיה לו חור קטן בשן. ממש נקודה שחורה. זה כלום. נו בטח, תפל בזה שזה כלום. אתה רוצה לטפל בזה שיהיה לך חור? מחכה. אחרי זה, במילא כבר יש חור קטן. מה זה משנה? זה כבר חור, אבל לא משנה. פתאום זה נהיה בור. השור, הבור, המבעה והאבער. הוא אוכל, וגם השן אוכלת. חצי מהכזית נשאר בשן. הוא אוכל. קקטוס ובקטוס אוכלים ולא עשים. אומרים, שתבח שמולד נברך שאכלנו משלו. הם אוכלים איתך ביחד. ומה הם עושים? הם מנובלים, אוכלים מהאוכל שלך כמו ערבים. הוא אוכל מהאוכל שלך ודופק אותך. הם אוכלים למעלה, מתחילים לקסח אחת השיניים. עולים למעלה, מגיעים לעצב, ופתאום הם מתחילים לעשות לך שמה, השתבח שמו לעד, איזה מוואלים. וואי וואי וואי, טדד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 ד
תפס על הקירות בלילה. דוקטור, דוקטור, מה אני עושה? איזה כדור? אומר, 9 מילימטר, אח שלי. מה אתה רוצה? אני יושן, לך תשגע אותי, תבוא בבוקר. הוא בא בבוקר, הוא מטפס על הקירות, הוא מגיע על הרופא, אומר לו, רופא, תגיד, אתה מטומטם? השן שלך כבר גמורה, זה רק לעקור. איזה כאבים, בשביל מה? אם היית בא בהתחלה, ניקיון של השחורות טיפה, סטימונת, והלכת הביתה. והשן נשארה טובה, חסכת כסף, חסכת כאבים, חסכת, עושים לך קדושת כתר, כתר ייתנו לך, עושים לך מדידות. לא רוצה, לא רוצה. רבותיי, תדעו לכם, מי שיודע לתפוס דברים בזמן הנכון, ניצח. נתת ליצר רע חנייה, נתת לו מקום, הפתח חטאת, רובץ. שמת לו פתח, הוא כבר יושב שם, הוא נהיה בעל הבית. אפשר לצאת ממנו. אפשר לצאת ממנו, רבותיי, הוא תופס אותך והוא הבעל הבית עליך. בהתחלה אתה חושב שאתה שולט עליו. איך אומר הקדוש ברוך הוא לקין? אומר לו הקדוש ברוך הוא לקין, הלא אם תטיב, אחרי שהוא רצח את הבל, הלא אם תטיב, אחרי שסליחה שלא התקבל קורבנו. למה נפלו פניך ולמה אחר הלך? הלא אם תטיב, שאת. ואם לא תטיב, לפתח אתה תרובץ. אם תטיב את מעשיך, שאת. אתה תוכל לשאת הכל, אני אעשה לך את הכל, אתה תמשיך ותצליח. ואם לא תטיב, לפתח אתה תרובץ. מה אומר רש"י? חטאתך שמורה לך לקברך. זה ילווה אותך לקבר. החטאת הזאת תלווה אותך עד לקבר, זה לא יעזוב אותך. אתה תלך עם העוון והוא ילך ויגדל. רבותיי, מגיעים לראש השנה, זו מכירת סוף העונה. הקדוש ברוך הוא אומר, שמע, קח את כל העבירות, אני מוכן לקחת לך הכל. רק תחליט, החלטה אחת. את מי אתה רוצה למלך? מלך זקן וכסיל, שזה היצר הרע, או את מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא להבדיל מיליארדי הבדלות. יצרי או יוצרי? ההבדל ביניהם, אתם יודעים מהו? בין יצרי ליוצרי, יוד צדיק רש, יוד וו צדיק רש. יוד צדיק רש, רבותיי, זה אין וו. אתם יודעים מה זה וו? וו זה קו. קו זה מסלול. מסלול, דרך, יש לי מסלול, אני יודע בדיוק מה אני רוצה. אני יודע למה אני קם, ואני יודע למה אני יושן. אני יודע למה אני הולך, ואני יודע למה אני בא. אני יודע למה אני חי, ואני יודע גם למה אני מת. ואני יודע לפני מי אני עתיד ייתן דין וחשבון. ואני יודע מה המטרה של החיים שלי. אני יודע שלא באתי לפה סתם לאכול ולשתות ולישון וללכת ולראות משחקים של כדורגל ובסוף אחרי שימות יאמרו וואלה, תלך לשמיים, תנוח לך, תמזוג לך כוס ויסקי, תדליק לך סיגריה וואלה, תראה לך איזה משחק של הפועל. אתם זוכרים את ההספד שהספו את מוטי דניאל? גנץ? זה מה שהספיד אותו. מגיע לך לנוח, תפגוש את אריק, תשבו ביחד, הוא אומר לו, תמזגו לכם איזה ויסקי, תדליק לך סיגריה טובה. זה ההספד. ותראו ביחד איזה משחק טוב של הפועל, ווואלה, תהנו. אז היה. אתם רוצים כזה הספד? מה אתם אומרים? או הספד כמו בקיבוץ. אתם יודעים מה ההספד בקיבוץ? ההספד בקיבוץ היה. כך סיפר הרב ארם צבר, שהוא היה קיבוצניק. אז הוא אומר, בקיבוץ מת הנשיא של הקיבוץ. והבן שלו בא לבית חולים, מבקר אותו, אז הוא אומר לו, אז מה, אבא, גוססים, אה? ככה הוא אומר לו.
אומר, מגיע איזה בן, ידיים שלו כמו כל אצבעות שלו, כמו כל אצבע, כמו קבב של זוגלובק. עושה, אבא, אז מה, גוססים, אה? מדבר איתו כמה מילים, מה הוא מת? אומר, הגיעו לחלקה של, כתוב, הלוויה של נשיא הקיבוץ, תהיה בחלקת התפוזים של הגברת זה, גברת, איך קוראים לה, מינה. כולם מגיעים למינה. פונים ימינה, מגיעים למינה. מגיעים לשם, אין במה. אז לקחו את הפלסטיק הגדול של התפוזים, ואמרו, גברת, מינה, תספיד. לא, סליחה, אמרו שהמזכיר של הקיבוץ יספיד. מה הוא יספיד? אז הוא אומר לו ככה, אברשקה, אברשקה, וואלה, אתה היית תותח. אתה עבדת כמו סוס. אתה היית חזק כמו סוס. אתה תרמת לקיבוץ, וחסכת לקיבוץ במשך החיים שלך טרקטור שלם. תבח שמו לעד. אשריך שהיית סוס ונקברת כמו טרקטור. פשוט מדהים. ואחרי זה אמרו, הגברת מינה תגיד קדיש. תקשיבו טוב למילים, אני לא זוכר את הכל, אבל ברוך השם שאני לא זוכר את הכל. תשמעו מה היא אמרה. התגדל והתקדש האדם. הזורע והקוצר, החורש וה... אתם שמעתם את המטומטמים האלה? רבותיי, זה המילים של הקדיש. מי רוצה להיות כזה שירים אצבע? אני לא מאמין שמישהו מעיז לחשוב על זה אפילו. בושה וכלימה. זה מה שאדם שווה. סוס. סוס. כי בא סוס פרעו, עוד סוס. זה מה יש. רבותיי, אדם שגדל כמו בן של מלך, אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא, אתה בעצמך נהיה מלך. ישתחווה לשחבר, תשתחווה למלך, ואתה בעצמך תהיה עבד מלך. אתה מתבטל לקדוש ברוך הוא, אתה נהיה חלק למערכת. כל הבטל לדבר הראו כמוהו. רבותיי, מי שמתבטל לקדוש ברוך הוא נהיה חלק ממנו. סיפרתי לכם פעם, מלך אחד, היה לו יועץ יהודי. המלך יום אחד קיבל קריזה. זה סיפור ארוך, אבל אני אסביר לכם רק את המילים האלה. והוא אומר ליועץ היהודי, אתם יודעים, הדליקו אותו עליו כל הזמן, כל הזמן. רואים רועץ יהודי, אז זה מציק להם הגויים האלה. והמלך היה מאוד אוהב אותו, אבל אתם יודעים, תוכנים לך את המוח, בסוף זה נכנס. המלך אומר לו, אתה יודע מה? היום אני הורג אותך אם אתה לא עונה לי על השאלה שאני שואל אותך. המלך, מה קרה? שצוק! גזירה היא מלפניי. כמה אני שווה? מה תגיד למלך? מיליון דולר, אגיד לך את זה קצת. תגיד לו 10 שקל, אגיד לך, אוי ואבוי לך. מה תגיד לו? כל העולם, אגיד לך מה אתה מגזים. מה אני יכול להגיד למשוגע הזה? אמר לו, אדוני המלך, אתה לא תכעס עליי אם אני אענה לך תשובה? אמר לו, אוי ואבוי לך אם מדבר שטויות. אמר לו, לא, אני אגיד לך משהו, אבל תן לי לדבר, אני אוכיח את עצמי. אמר לו, דבר. אמר לו, אדוני המלך, אתה שווה חצי דולר. שמעת בזה אומץ? תעזור שנית. תעזור, תעזור שנית, יעני שאני יכול להכיל את העצבים. דבר עוד פעם. אמר לו, חצי דולר. אמר לו, למה? אמר לו, אני משתדל להיות מאופק. אמרת להיות, אני מאופק. אם אתה לא מוכיח, למה אני הורג אותך? אמר לו, אדוני המלך, אני שואל אותך שאלה. מי שמשתחווה למשהו, כמה הוא שווה? הוא אומר לו, לפחות חצי מאותו דבר. אמר לו, אדוני המלך, אני ראיתי אותך משנשק את הצלב ושתחווה לו. את הצלב הזה קניתי בשוק בחצי, בדולר. אז כמה אתה שווה? חצי דולר. אמר לו, וואלה, אם לא היית נותן טעם לדברים שהייתי שוחט אותך עכשיו. אבל, וואלה, אתה צודק. אתה מתבטל למשהו? אתה נהיה כמרו. או חצי ממנו. הם משתחווים לאבל וריק, אז מה הם שווים? אבל וריק. אנשים משתחווים בעולם הזה לאבל וריק. מה אתם חושבים? משתחוות לאבל וריק זה רק לעבודה זרה? אנשים משתחווים לסוגדים לכסף, סוגדים לממון, סוגדים לכבוד המדומה, סוגדים לשחקני כדורגל, סוגדים לזמר. מה אתה שווה? אבל וריק. זה התבטלת על זה. ואנחנו, מה אנחנו שווים? משתחווים לפני מלך מלכי מלכי. עכשיו תשאל אותי כמה אני שווה. אני מתבטל לבורא. כמה אני שווה? וואו, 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 וואו. רבותיי, מי שבא בראש השנה ומתבטל לקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מה הוא נהיה? מה טהור? אין קץ וגבול למחיר שאתה שווה. אין קץ וגבול למחיר שאת שווה, גברת. אני יודע שקשה לך. אני יודע שקשה לבנות ישראל. מה אני אשים מתפחת? מה אני אלך צנוע? גברת, תתחילי. אף אחד לא אמר לך לעשות הכל ביום אחד. תפתחי פתח. כשאנשים באים לשמוע שופר, אני אבקש בקשות. מה הם עומדים בשופר? לא צריך לבקש, אה? קודם כל, אסור לדבר, זה הפסק.
אז אפשר לבקש בקשות בראש. אז מה הבקשה שאני מבקש? בראש של עולם. הלוואי שיתעוררו ברגשי תשובה אמיתיים, שיתקרב אליך, שאוהב אותך, שכל החיים שלי יהיה דבוק בך, שכל חיי לא יבגוד בך ולא יחטא ולא יבוש לו בעולם הזה ולא בעולם הבא. אהובה, בראש של עולם, אותו חדש, בבקשה. בבקשה אותו חדש. מאיפה הביאו את המדרוב הזה, הוא שואל. תגיד לי, מאיפה זה בא? תסדר לי איזה מסעית. תסדר לי אוטו. תגידו לי, זה רציני? תסדר לי, תסדר לי ותסדר לי. מה אני אסדר לך? באת ביום הזה לבקש על עצמך? באת לבקש באמת להתקרב אליי? זה יום של המלאכה, טקס המלאכה של המלך? עכשיו זה הזמן? רבותיי, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם. רבותיי, אדם צריך להיות ביום הזה, אני לפני השם. הקדוש ברוך הוא ניצב על יד מיניך, אני פה, אני ממלך. אימאלה! איזה כיף לי מצד אחד. ומצד שני, איזה פחד. היום יש משפט, למשפטך עמדו היום כי הכל עבדיך. מי לא נשפט כהיום הזה? רבותיי, כולם עוברים לפניו כבני מירון. כולם. אין אחד שלא נשפט. במדינות, בגויים, כולם נשפטים. על כולם נכתב, ונכתם בראש ביום הכיפורים. על כולם. זה לא פוסח על אף אחד. וזה כותב לי פרטים ופרטי פרטים. עד כדי כך, אפילו אם השנה תלך ברחוב ופעם אחת תכנס לך קוץ ברגל, גם זה נכתב בראש השנה. אין משהו שלא, תדעו לכם, אין משהו. אין פרט מפרטי החיים שביום הזה לא נכתב. יהיה לך פנצ'ר באמצע הנסיעה, לא יהיה לך פנצ'ר. תתקע באמצע הדרך, לא תתקע באמצע הדרך. יקבל רפורט, לא יקבל רפורט. אני יודע, הכל. אז לא צריך להשקיע, תגידו לי אתם. מה אנחנו צריכים לעשות? מי שדבוק למלך, רבותיי, אני בזה מסיים ואומר לכם, בזה אני אסיים. שלמה המלך, הקדוש ברוך הוא נגלה עליו שהיה בן 13, ושאל אותו, תגיד לי, מה אתה מבקש? אתה רוצה להיות חכם גדול? אתה רוצה להיות חיים ארוכים? אתה רוצה שאני אעשה אותך עשיר גדול? מה אתה רוצה? אמר לו, ריבונו שלום, אני לא רוצה כלום. אני רוצה רק דבר אחד. ונתת לעבדך לב שומע לשפוט את עמך הגוי הגדול הזה. אני רוצה שתיתן לי שכל, אני הולך להיות מלך. מלך צריך אחריות. אני רוצה שיהיה לי שכל, הולך לשפוט את עם ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יען, בגלל שאתה לא ביקשת לא כסף, לא זהב, לא כלום, זה מה שביקשת, אני נותן לך הכל, גם וגם וגם. הכל קיבלת. אומר המדרש, תקשיבו טוב, בזה אני מסיים. משל, למה הדבר דומה? משל לאדם אחד שהציל את המלך, המלך היה באמצע הדרך, נתקע ביער, התבלבל, לא משנה, והוא הציל את המלך. אתם יודעים מה זה הציל את המלך? וואו, המלך אומר לו, אדוני, אתה הצלת את חיי, מה אתה מבקש אתה מקבל? הוא ישב עשה חשבון, אם אני מבקש כסף, הכסף ייגמר. מה אני יכול לבקש? אמר לו, אדוני המלך, יש לי משהו אחד, אני מבקש אותו, ואני מקבל הכל. זה פקיג' דיל, עסקת חבילה. אמר לו, מה? מה נותן לי את הבת שלך? אם הוא מתחתן הבת של המלך, מה הוא נהיה? חתן המלך. כל החיים יהיה לו מעמד, כסף. מי יכול לזיז אותו? יש לי הכל. מה שלו מעמך, מה הוא ביקש? את בת המלך. תן לי חוכמה. קיבלת הכל. רבותיי, דעו לכם, בראש השנה לא תבקש כלום. אני רוצה להיות קרוב למלך. מה קיבלת? הכל. מי שקרוב למלך, עשה לו משהו? יש לו הכל. חבר'ה, בואו נבקש מהקדוש ברוך הוא להתקרב אליו. השיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך. אבל תשכחו שזה הארגון שלנו. קרבנו לעבודתך. בואו נבקש מהקדוש ברוך הוא שבאמת נתקרב אליו. בלב שלם, בנפש חפצה, בשמחה, בטוב לבב. לא מעוכים כאלה, רגע, אתה בן אדם הכי מאושר בעולם. יש מישהו שיש לו חג יפה כמו ראש השנה חרדי? אנשים נוסעים לבתי מלון, הוא נוסע לאילת בראש השנה. דנים אותו הוא שוחה באילת. איזה אומללות, אין שום... מה יש לאנשים בחוץ, רבותיי, אומללות? כל היום משמיעים ליד הטלוויזיה, קורונה, מסכנק מהפחד, הוא מת. די, דחיל, תחנתם לנו את המוח, חיסון שלישי. רגע, כבר הרביעי בדרך, בעזרת השם יתברך, רביעי יעלה בכבוד. חכו, אנחנו נגיע עוד מעט למפתיר. עד המפתיר, בעזרת השם, חמישי, שישי, שביעי, מפתיר יעלה, קדיש, אחרי המפתיר זה קדיש. תגידו, למה אתם רוצים לקחת אותנו? מה אתם רוצים? רוצים לאכול עם זה את הראש? חבר'ה, צריכים ללמוד תורה. צריכים להתחזק, צריכים לחבל לקדוש ברוך הוא, זה החיסון הכי גדול בעולם. אתה רוצה חיסון? דבק בתורה. כל המחלה אשר שמתי מצרים, אני מבטיח לך, אומר הקדוש ברוך הוא. ויאמר, אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך.
והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל, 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 כל חוקיו, לא, לא כל, אתה יודע כבוד הרב, רוב, הרוב היה במצרים, אתה יודע איזה מכה זה? לא כדאי לך, אין רוב, הכל, כל חוקיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים נעשים עליך, כי אני אדוני רופאיך.